צדיק ה. המשנה ברורה סיב קטן כ"ה. תל דיכו דדמיין לוס מוכרס, תן אוביגסיון דדן מתנות לאביונים ומשלוח מנות אגואל כמו עומר. המשנה ברורה דיסם, פוקד דדמיין לוס מוכרס אירן לנה מילגו. ולא מגן אברהם דיכו דאין אוב יודו קוסטומי דמונדו דאססי. סולמנטי הוא למוכר ויהודה או דבורסיאדה, איזה סיפר, הוא מוכר נורמל, כסעדה נו, כן? פולקר, לספוס אומן דה פרייזה. איזה משנה ברורה נפינה, מכל מקום יש להחמיר. אז בואי נו דאונה מוכר דה. אבל איתה, להלכה, לא ספוסקים את החרון, כואנו בפמיליה מנדה, יש סוויסיינטה, פרה לספוסה, פרוס ניניוס, פרו ניניאס, פרטות. כסטן סמוכים על שולחנו. כסטות כסטן פרטיסיפל כונסת פמיס. ורואה סבונו דה להחמיר. כסטן להחמיר, דאונה מוכר. דאיזה מנדה. לא ניסית מנדה מוכר המוכר, הוא איזה מנדר פמיליה פמיליה. כמו הקוסטומברה, לא ניסית סיר אסס, פרה מוכר, סיר ספציאל, אסטה מוכר, פמיליה, פרה פמיליה, קונסידרה, סטאביין, אסונטו, אסטה קונסידרה ביין. עשיתי סלוס פוסקים, הרב אלישי והרב אוהל וחדי חירון, דסטס אפיציינטי דמנדר פמיליה, הפמיליה. תמיין לא צדקה, כאן לא צדקה דבר הזה, אלא נאומברה ודאר, דסטל נאומברה דה אספוסה וסופיציינטי, לא נתעצר עד כסיסיון דל דינרו, כמו הילגון או דסטר חומרה, כי עשה עד כסיסיון, לא עשה קוסטוברה, קוסטוברה דה אל דאר, ודסטל אסטל פרה, אסטל דמי, כמו מי אספוסה דיו פרה לוס ופוברס. קונסטס הסופיסנטי. אוריתא, אירם נקוסה נווה בן ארץ ישראל כדו כרד ישיר תודוס פרסבר לו. סתם, אין הרמה את האסקריטו דפוסה פרסונה פודד דפרסה, נכון? קוטומה ספרדי לא הראה אסטה, אסטה קוסה נובדת. לא אסטה קוסה נתנה קוטומה ספרדי. אוריתא, כפסור, איזו תנה קוטו פרסונס, סתם, און עוברי כרד ספרסר כמו דבורה הנביאה. בוניתו, דבורה הנביאה. ויהי מוכר כרד ספרסר כמו בן איש חי. וכן לא, בן איש חי אבוינו. כפסו, פסו פרובלמה של בני ברק. לא סבינו זה בני ברק ניסיון חוץ לתודוס, מי איזו ניסיון לתקנה, זה לא פועד מוכר, זה ספרסר כמו בן איש חי, לא פועד. ועומרי לא פודד ספרסר כמו כמו דבורה הנביאה. מה? עומרי דיספרסר זה דה עומרי, פרו קונד דיספרס, אם מוכר דה דיספרס, אם מודריע? עומרי העומרי? כמו כאונו כאלה בן איש חי? כדוס אשכנזים סיגורו כסי. את הנקוסטום על ידי הסבו. לא עושה ספרדים, לא תהיה נקוסטום. ואונו כרד, לא פודד סירונדה, שאונו פרסונה כרד ספרסר כמו עומרי. זה אותו, אבל מוכר, עוברה, עוברה מוכר, והסירו את הקנאים בנברקטוס אבינוס חונטו, דה נו אוסה אסטס אסטבם. איבסטיר רופא שבת, כדיסי תמיין. איזה כתן לקבר? סי סדיסרס, אני לא סבא איבסטיר דה רופא שבת. אה, אונו וסונו וינו על הפישר, קון וסטידו דה מוימל, ואל ספיחו. דיכו נוסטה בן פורימס, כמו איזה וסטידו, איזה ספרסו, פרו וסטידו נו בוניטו, ואלה נוחו, דיכו כמו, איזה וספורים, פורים לא פועדה וסטיר נסטה טיפו, אבל לא דיכו אל נדה, סלמנט נוחו לפמידיה, לא דיכו לפרסונה מישהו לא דיכו נדה, סלמנט על הפמידיה דיכו אססי, וכן כאילו סיר פרסוני סיטל וסטיר ביין, נו וסיר ועשה אסונטו. אורית הסקריטו משנכנס אדר, מרבים בשמחה. כמו. דיס הרב חיים קניאבסקי, בוסקה תודוס אליקרסקי תנן עניו, אי פוספונר לו אין אדר. עשיר תתנן מוצוקוס, אז זה אלגריה. נגיד, תתן מינו מסכתות, או איסו קוקר קוס, אה? אל זה כקומפרל קוס הנואבה, אין אדר. עשיר דיס הרב חיים קניאבסקי. ובשום זמן אלו מכניס לכל מי שחזר אבי בשמחה. תאמר, שיהי כוס הטריסטסה, פוספונר עשה חודש אב. נו, נו,
dar a ellos en Jodesh Adam. Posponer todo es a Jodesh Adam. Hasta el peor dije, ¿cómo me estornás a dar a mi simcha? Tomar vino. Cada día tomar un poquito de vino. Y yo también dije una cosa, necesito tomar todas las cosas que está escrito de Alajot de Jodesh Av, de no puede lavar ropa, no puede rasurar, no puede cortar pelo, comer, no puede comer carne. Todo este hacerlo en Adar. ¿Qué quiere decir? Comer carne, tomar vestido nuevo, comer frutas nuevas, lavar ropa 3 veces al día. ¿Qué quiere decir? Hacer todos al revés. Todos que está prohibido el Jodesh Av, hacer el Jodesh Adar, hacer al revés, cumplir el Sichnas Adar. Amén.